סוף לחיות וצריך לחזור מהמסיקה לסוף. מהנסיגה
א-נורמלי. פנסים עולים, פנסים יורדים. זה הולך לקפה, זה לסנדוויץ', זה הולך לעשות פיפי. אני לא מאשימה אף אחד, אבל אני בסוף נשארתי עם זה. קיו אחד. אתם יודעים מה? אני מבטיחה שלפעם הבאה אני אספן. בעצם אני לא בטוחה שאני יכולה להבטיח, כי זה לא תמיד מסתדר. אני מאוד אשתדל, מאוד אשתדל. בעצם למה שאני לא אלך עכשיו באספן? שיט! שכחתי לפן בבית. אבל אתם נראים מצוין. גם כקבוצה וגם כל אחד בפני עצמו. פרש, פשוט נראים נפלא. תשים קצת אור שנראה. ג'נם, אירופה, אבל פה זה לא אירופה. אם אתה לא צועק, לא שומעים אותך. אבל למעשה שמת לב שהחולצה שלך הולכת נהדר עם הפייטים שלה? וואו, אני חייבת לראות את זה קרוב. לא יודעת, פשוט כשיש לי ויז'ן, אני חייבת לראות את זה יותר קרוב. וזה מין, זה כמו זיקוקים ככה. אני בשוק מכל התאונות תעופה. מפחד, פשוט מפחד. קראתי שזה בגלל הרדיו הפיראטי. הוא מבלבל את הציפורים. וואי, אני צריכה לעשות גם ציפורניים. אבל אתם נראים עשר. פרש, עכשווי, כאילו סתם, זרקתם על עצמכם משהו ויצאתם. אני התארגנתי פה על משהו. זה של חברה מצהלה. היא קונה רק אצל מעצבים. אמא שלי פה? טוב. נורא קשה לבוא לפני הוויקנד, אה? נורא נורא קשה. אבל זה מדהים אצל החרדים, אה? קמים בבוקר לובשים שחור, בלי שום שאלות. שחור. ואיזה כובע נהדר. לא יודעת איך זה אצלהם, אבל אצלי זה שעות. לילות. ימים שאני מקדישה לנושא. מה הולך עם מה? אם להעדיף את הנעל השטוחה, או דווקא את זו, קצת על העקב. כי, בוא נאמר כך, נעל שטוחה זה הרבה יותר נוח, זה משדר ענייניות, קרוב לקרקע, אורגני, וכולי וכולי. אבל אני לא מתכוונת לאלה אופנתיות עם הרצועות, בשום פנים ואופן לא, אלא לאלה הרכות יותר, עם הסוליה הרכה. לא להיות רציני, כן? אבל אין כמו נעל עקב שפשוט מעריכה את כל ה...